אז שלום חברים, בשבילכם יעבור איזה יום, בשבילי יעברו רק איזה חצי שעה. הסרטון הקודם כבר עלה, וחזרתי בו. אני שיחקתי קצת, כמו שאתם רואים, הפוקימונים שלי מתים חוץ ממנו, לקחתי אותו כדי שאני אוכל לרכב יותר מהר, והגעתי פה לסוג של וילד, אז נזכרתי, יש פה וילד, כן, אני צריך לצלם לתפים. אלא אם אתם לא רוצים, ואז לכו לצפו במישהו אחר. זה שוב האולטרה וילג' הזה, חסר לי מכנס. פורים שמח לכולם, שכחתי להגיד בסרטון הקודם, בשבילי זה אותו יום, בשבילי היום פורים, בשבילכם. יום אחרי פורים אני מעריך, אבל פורים שמח. כן, אני התחפשתי היום לדרקון. אמא שלי איפרה אותי, ואתם יודעים, אני אף פעם לא קונה תחפושות. כל שנה אמא שלי המקסימה מכינה לי תחפושות לבד בעבודת יד, ותאמינו לי, אתם בטח אומרים, זה קל, זה לשים, זה. התחפושת שלי הייתה מושקעת בטירוף, ולקח לאמא שלי המון זמן. שהיא האמא הכי טובה בעולם, והאמא הכי מלכה, אז היא הצליחה. ואני לא סתם מרים לה פה, מגיע לה. היא עבדה על זה כל כך קשה, וזה נטו כי היא כל כך אוהבת אותי. ומגיע לה קרדיט. זו הזדמנות טובה לתת לה את הקרדיט הזה שמגיע לה ב100%. שפשוט מגיע לה ליטרלי 100% הוא מגיע לה. 100%. ומאחל לכל אחד שיהיה לו אמא כזאת. מדהימה. קליצ'ה. זה נראה לי יותר טוב ממה שיש לי. לא. פיקק זה דיימונד. זה דיימונד, כן. קליצ'ה. נו באמת, שנייה, סליחה, אני לא רואה את התוכנת צילום, יש לי בעיה, סליחה, אוקיי, חזרתי. סליחה. היה לי רגע בעיה, כי ראיתם, נשלח הודעה למטה לאח שלי, לא משנה, עזבו, נקסט. נמשיך הלאה. סוף חרב נורמלית, חרב איירון. אני אוהב פשוט להרביץ כשאני הולך, אבל לא יודע, משום מה אני לא יכול להרביץ, כאילו, נראה לי אם אני רוצה להרביץ, אני צריך זה, כאילו צריך שיהיה לי למה להרביץ. זה לא היה חכם. נו, איפה המרפא הזה, איך שלא קוראים לו? תגידו, יש סיכוי שאני גם מעלה את הסרטון הזה בפורים, כי כאילו, אולי אני אעלה סרטון אחרי סרטון, שיהיה לכם ישר כזה. אז כאילו, באמת, מה קורה בפרק הבא, איך קורה בפרק הבא, מה, איזה פוקימון הוא תופס. אז אני נראה לי אולי אעלה את זה היום אפילו. את שתיהם, כאילו, זה הסרטון השני. ומי שלא ראה את הראשון נחשב ללכת, כי זה פרק 2, מי שלא יודע, הסדרה שלנו, החדשה שלנו. נראה לי, אם אני הולך לישון וקם, זה מרפא לי את הפוקימונים. יש סיכוי? יש. הוא בריא, יאללה. אז עכשיו לא צריך הילר, רק צריך לעשות פה עוד קצת לוט. כלל הדרך, פוקימונים. עוד צנצנת כזאת, תראו, זאת כבר כמעט מלאה לי ב27%. יש לי פה עוד אחת שמצאתי מקודם, נראה לי הראיתי לכם, כי הראיתי לכם שמצאתי אותה. פה אין אף פעם דברים מעניינים. את הצנצנות, אני פשוט, כל פעם שאני הורג פוקימון, זה ממלא לי אותם קצת, באחוזים, וכאילו, בסוף כשזה מגיע ל100%, אני יכול להחליף את זה, יש מוכר, שאני מביא לו את זה, והוא מביא לי, כאילו כמו וילג'ר, מוכר כזה כמו וילג'ר, ואתם יודעים מה הוא מביא לי על זה? הוא מביא לי על זה
קלפי פוקימון בתוך פוקימון, בתוך פיקסלמון, זה מגניב ממש, כאילו. אם חושבים על זה רגע, זה מגניב נורא. טוב, אני שנייה חוזר. טוב, חזרתי, סליחה, אני הייתי בשירותים. ההקלטה לא המשיכה, נכון? כאילו, אתם לא היה לכם עכשיו זמן לבד. לפי דעתי עצרתי, אני לא בטוח. סליחה. אם לא עצרת את זה, סליחה, פשוט תדלגו לקטע שאני בו עכשיו מדבר. טוב, אני חייב למצוא לי וילג' רגיל ולגור בו. מה זה? כדור רמה, זה כאילו לרמות גבוהות לפי דעתי? אני לא באמת בטוח. סתם אמרתי, כדור רמה. ספארי בול זה כבר יש לנו, זה לפוקימונים של ספארי בול. הבנתם ספארי בול. עוד ספארי בול, עוד כזה של מצלמה שאני לא יודע באמת איך מציב את המצלמה. כדור חזרה שאני לא הבנתי מה זה. די, לשלוח הודעות, לא. כל פעם ששולחים הודעה זו ואני לוחץ על X, זה הורס לי הכל. תראו, לא נראה לי שאני אשתמש בפוקדורים רגילים, חוץ מעל פוקימונים גרועים, כאילו תסתכלו, יש לי מלא דברים מטורפים. ואני כל הזמן גם, לא שתגידו, עוד מעט ייגמר לי עכשיו הפוקדורים, ואז אני אקח זה. נשאר לי מלא זמן גם, יש לי מלא. מה נזרוק, רגילים כאלה. נו, בוא נבדוק מה זה ספרי הזיף. הנה, אני פשוט רציתי שיהיה לי ככה מידה. אני יכול לזרוק, מה? זה פשוט שם לי ספרי, אבל אני לא יודע מה הספרי, ובזבזתי גם את שתיהם. חשבתי שזה מרסס כזה, לא? לא יודע מה זה עושה בכלל. עוד טלוויזיה, רגע, אם אני יכול לקחת 2 אז יהיה לי 2 טלוויזיות. שנייה, בוא נראה, כן, יהיה לי 2 טלוויזיות. המרפאה, היינו במרפאה, אני לא בטוח. כן, נראה לי שהיינו פה. נראה לי אני גם אצא עכשיו בכללים מהווילג' הזה. ואני יודע, לא חקרתי את כל הווילג', אפילו לא חקרתי את רובו. אבל אין לי כוח. הכיף בפיקסלמון זה להסתובב בעולם. לא להתעקע באיזה וילג' ששעה נתקע בו ולא עושים בו כלום, ואין בו כלום, והוא חרא של וילג'. זה לא חרא וילג', יש בו מלא לוט ומלא לוט מטורף עוד. אבל כאילו, לא יודע, רגיש שאני תקוע. אני אמשיך קצת. ימשיך בלי לעשות לכם קט, ימשיך כזה עם לדבר איתכם. יאללה, אני יוצא מפה וממשיך לדבר איתכם. עכשיו, כאילו, אחרי... כן, אתם תכף לי בתגובות שעשיתי, את מה שעשיתי. טוב, יאללה. בואו נמשיך. ביי, וילג' ענקי עצום שלא הייתי אפילו בחצי ממנו, ביי. עוד כזה, אז לא ביי, אני רק עוד לוקח אותו ואז ביי. מה אני אזרוק? 7 כאלה, כמה אחוזים רבים, לא אכפת לי ביי. טרילילי, טרלה. זה ההוא שרציתי לראות לכם, נראה לי, לא, אוף. די, אני נגרר, אני אמרתי שאני יוצא, אז אני יוצא. אני לא מצליח לצאת, הגוף שלי לא מסכים. הוא רוצה להישאר פה. למה אפשר לשים דברים בתוך מכונת דשא? לברוח, שאני לא אגרר. יאללה, בוא נמשיך. ועכשיו אני קצת אדבר איתכם. ויהרוג פוקימון. נהרוג את כולם, פוקימון. יו, זה פוקימון שאני ממש רוצה, כי אני יכול לעוף עליו. חייב לרוץ מהר, אתם רואים במפה על מי אני רץ? חייב לרוץ מהר. לא נראה לי יהיה לבל ממש... זה שייני!
זה מגה כזה, זה אין לי סיכוי, אני גם לא יכול לתפוס אותו. זה רק בשביל להרוג. פוקימון ממש טוב, בגלל זה נבהלתי וזה. אותך, לא אכפת לי איזה לבל אתה, בום! לבל 10. למה המכות שלי לא תוקפות? למה בהתחלה אני לא הייתה חסינה ועכשיו היא חסינה? אוקיי, הנה אני רואה אותה. נו! אני פוגע אחד מתוך 3 איתה. חזקה. דובי! בוא. הופ. גולם! רגע. גולם! הנה רגע, בוא נלך לפה. הופה. ריפוי. צ'ארמנדר. עשינו וואן שוט. הוא היה לבל 10. וואו, לי. גם אתם רואים משהו בים? גם אתם רואים משהו בים? אני לא מדמיין, נכון? יש שם משהו בים. מה? איך? יואו, תראו איזה... הנה, זה מקודם ראיתי ואמרתי, יאללה, כשאני אגיע לזה שוב כשאני מצלם, אז אני אראה להם. אתם רואים את זה? איזה מטורף זה? תסתכלו את הדלאות הענקיות. תחשבו כמה דלעת יש בכל אחד כזה. עכשיו, שלא תגידו שזה חלון מבפנים, אני אפילו אראה לכם, אני בדקתי, כי חשבתי שזה גם חלון מבפנים או משהו כזה. זה ביום עם הכי הרבה דלעות במשחק. תסתכלו במפה פה למעלה. הנה אפילו אני אגדיל לכם את המפה רגע. תסתכלו, כל זה דלאות. הנה, קטנות, גדולות, תסתכלו, ומבפנים זה לא חלול. מבפנים יש עץ באמצע, אבל כל המסביב הוא גם, אתם מבינים? אז זה די מטורף. לבל 3, ביי. נראה לי ברמה 15, שזה עוד רמה אחת, אני מתפתח ל9 מיליון, אבל יש סיכוי שזה גם ב-20 או משהו. לא, נראה לי ב-25 זה כבר צ'אריזארד. בא לי למצוא מאסטרבול ואז למצוא פוקימון אגדי. נו, בוא לפה, הנה. בכללי אני רק רמה אחת מעליו, אבל הוא סוג אלים. כן, הוא מרפא את עצמו והוא סוג אלים ועוד משהו. הנה, הרגתי את זה. הוא היה סוג אלים ועוד משהו. יש פה הרבה פוקימונים. אני אוהב אותו, הוא חמוד כזה. הנה הוא, בוא. אוי, הוא רמה 16. אני מת. אוקיי, הוא לא מוריד הרבה, אז אני מצליח. וואו, רמה 16 זה אולי יעלה אותי ישר ללבל הבא כבר. יש! לבל 15. רגע, אני מתפתח לו. אז כנראה רק בלבל 20 או משהו. או שזה יהיה סיכוי, אתם יודעים מה? עכשיו אני חושב על זה, יהיה סיכוי שזה רנדומלי, כאילו, נגיד, הם אומרים כזה, זה יכול להיות מרמה 15 עד רמה 20. הנה זה גם, אם אתם חושבים שזה משהו מיוחד, לא, זה פשוט האלה, שאני עכשיו יהרוג את כל הפוקימונים שלי, אתם רואים, זה פשוט פוקימון ממש חזק. שזה מה שהוא עושה. סתם כדי להראות לכם. זה פוקימון שגם אם אני מצליח אותו, אני לא מקבל, אני גם לא יכול לתפוס אותו משהו כזה. כל מה שאני יכול לעשות עם הפוקימון הזה, אתם יודעים מה זה? תנחשו. פשוט לקבל XP, ו-XP זה עוזר, אבל לא כל כך. ולמה הדגמתי לכם עכשיו? אני פשוט נשען. עוד מעט יהיה לילה ואז אני נשען ואז אני... לישון.
תראו, אני יכול לדהור עליו, זה למה תפסתי אותו. הוא לא פוקימון טוב, פשוט אפשר לדהור עליו, וזה לקחתי אותו. בוא. צריך לצאת. אני פשוט שכחתי שזה לא כמו סוס במיינקראפט שלי. זה לא כמו סוס במיינקראפט, אני פשוט יכול לעשות לו הופ, ואז הופ, והופ. תראו איזה מהיר הוא. גם יותר מהיר מסוס במיינקראפט, ותראו איזה גבוה הוא קופץ. שנייה. הופ, בואו. נו, תעלה, תצליח. סוסי. טוב, אני פשוט אעשה הופ. אני לא מבין למה אני פשוט לא מחכה שיהיה מקום בלי נהר, ואני פשוט כל פעם ממשיך. בוא. בא לי למצוא פוקימון שייני, וגם בא לי למצוא פוקימון, קודם למצוא מאסטר בול ואז למצוא אגדי. כי עכשיו אני ממצא, לא אגדי, נו, איך קוראים לזה? נו, פוקימון, לא זוכר. נראה לי אולי באמת אגדי. אבל כאילו זה, אין לי סיכוי נגד. יש שם אי בשמיים עכשיו. בהתחלה חשבתי שזה סתם, אבל עכשיו אני רואה שיש עליו משהו, יש עליו מבנה. מה אומרים, שווה לעלות? לא יודע, זה נראה מבנה טוב. זה נראה לי הווילג' הזה שיש לי כל הזמן, בוא נלך לבדוק. וואו, זה פוקימון טוב, אותו אני רוצה ממש. אבל הוא בטח יהיה לבל עכשיו ממש גבוה, זה כלום. אם הוא תחת ללבל 20 אני אופתע. מה? הוא לבל 5? לא, הוא נעלם. הוא משתגר לשם ואין לי כוח ללכת לשם כי באתי לפה בשביל לעלות. הפוקימון כזה שהוא משתגר. אוקיי, זה דומה למה שמצאנו, אבל זה בסגנון אחר. זה יותר טוב ממה שיש לי, הייתי בטוח שזה גרוע. זה יותר ממה שיש לי. לא גרוע, הייתי בטוח שזה יותר דבר כמו שיש. זה של צוות רוקט, נראה לי. לא, הם כזה, זה לא צוות רוקט, לא הם. נו, איך לא קוראים לזה? כן, זה צוות רוקט פה לפי דעתי. נראה כמו צוות רוקט או לא? לפי דעתי זה צוות רוקט, כאילו, כמעט 100%. סליחה אם הבלתי מישהו, אני לא יודע שבאנרגיה. אני די בטוח שזה צוות רוקט, שלא תגידו שאני טועה ומטעה. אמרתי אני די. יכולים להגיד לי, אמרת, אתה חושב, אני די בטוח שזה לא. או שאתם יכולים גם להגיד, אני בטוח שזה לא. כן, לפי דעתי פה זה צוות רוקט, תגידו לי אם אני טועה או לא. אם אני טועה או מטעה או שלא. לא, רגע, למה זרקתי את זה? אני רציתי את זה לפה. מכנס צוות רוקט, נעלי צוות רוקט כבר יש לי. אני פול סט רוקט, אם זה באמת צוות רוקט אז אני פול סט רוקט. אני פשוט לא יודע לקרוא אנגלית אז אני לא יודע אם זה רוקט או לא, אבל אני די בטוח שזה כן. זה נראה לי משהו שאני יכול לשים פה, לא? מגניב.
ציפורניים טסו שם. די, מה עם קישלה? נו, תן לי כבר לרדת מים, עופו מזה, נו לי. אין פה כלום כאילו? הנה, צ'סק. פתאום אני מת עכשיו. חייב להפסיק לעשות דברים כאלה. כן, לא מתתי, גם ירד לי משהו קצת, אבל אתם יודעים. ליתר ביטחון די לעשות דברים כאלה. שי, להרוס את כל... מה זה הקסדה הזאת? זה לא ראש של צוות רוקט, אז ביי. מי שלא יודע זה רובי, זה היה פעם במיינקראפט הרגיל, ועכשיו יש את זה פה. וואו, מה זה? הייתי שם? איך פספסתי את זה? עכשיו ראיתי את זה במפה, רציתי להסתכל מה זה. וואו. טוב, נמשיך. סליחה שעשיתי קאט לרגע, גם אני לא זזתי במשחק. פשוט הייתי צריך להגיד משהו לאבא שלי, סליחה. נגיע לפה, רובי כמו שראינו מקודם. כמה רובי יהיה פה? או 2 יופי. נראה לי הכין מהרובי, אני אשמור אותם כרגע. בוא נראה מה יש לנו כאן. אל תיגעו בי, גביע, בוא ניקח. וואו, יש פה כאלה לבל 50, ביי, אני בורח. איזה כיף. אז אני פשוט הולך על זה ומקבל את כל מה שכבר יש לי באינבנטורי. ראיתם איזה גאון אני? גאון הגאונים, נכון? רובי. טוב, וואו, לרגע אמרתי, יאללה, בוא איתי, ואז ראיתי שהוא לבל 20, אמרתי, לא, אל תבוא איתי. בוא נרוק לשם. איזה לבל אתה? 12, סבבה. אוי, זה סוג מים, מהר, להחליף. לא ראיתי שזה סוג מים. והוא עושה לי וואן שוט. אני יכול להוריד לו. את זה? וזה יוריד הרבה, אבל הנה, הוא עכשיו עושה לי... וואו, בסוף כן הצלחתי. פשוט לא ידעתי שכחתי שהוא סוג מים, אז לא ידעתי שהמהלך אש שלי לא יוריד לו כמעט. אוי לא, אולי עדיף לי עליו את זה. את זה נו, יש ראיתי אותו. וואו, לבל 19 אני בורח, אני גם מונה HBL. הפוקימון. קרב ללבל 16. זה מיהו שייני, זה חיקוי של מיהו, מה זה? זה לא נראה כמו מיהו, זה לא נראה כמו מיהו שייני, אני הלכתי. לא יודע מה זה. פתאום זה רובי כחול. אוי לרגע חשבתי זה באמת רובי כחול. אחרי שזה שברתי זה רובי. זה רובי כחול. let's go. תעבור רגע. אתה לבל 15.
אוי, רציתי לזרוק עליו. רגע. הנה. רגע. הנה. יש. ואוי. באמת כיף הוא הורג אותי. טוב חברים, נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי! ביי. יום טוב.